אנחנו נמצאים ליד מעיין אברהם, נקודה מאוד ידועה בחברון, המעיין הקדום של העיר. מעיין שהיה ידוע במשך דורות רבים, ובזמן האחרון מקום שבו מבקרים הרבה, טובלים הרבה. יש גם בני נוער שמנקים את המקום, משפצים אותו. מסתבר שהיום אחר הצהריים היה פה דבר חמור ביותר. יהודי שבא למקום לטבול, יהודי מבוגר, הותקף בידי פורעים ערבים, נחבט בראשו באבנים, איבד את הכרתו. בנס הוא נמצא וחייו ניצלו, אבל ההתקפות הללו לא יכולות להימשך, וכאן צריכה להינקט מדיניות חד משמעית שתמנע כל פורע וכל מתנכל מלהתקרב למקום. כל בן אדם מכל דת ועם יכול לבוא הנה לטייל ולבקר, אבל צריכה להיות פה מדיניות ברורה לחלוטין שאף פורע, אף מחבל, אף מתנכל לא יוכל להתקרב לכאן, ועל זה נעמוד.